שלום לכולם, אני חנן זוהר, מומחה לנשימה ומורה לנשימה מודעת, והיום אני רוצה להדגים לכם תרגיל פשוט של נשימה אשר יעזור לכם גם לשחרר כל מיני מצבים של חרדה, פחדים, מתחים, כל מיני מצבים כאלה שמציפים אתכם, וזה גם יעזור לכם למנוע את אותם מצבים בעתיד. כאשר אנחנו נמצאים בתקופות מאוד לחוצות, מאוד מפחידות, ולצערי במדינה הזאת זה קורה הרבה מדי פעמים, מה שחשוב הוא לשחרר את כל המתחים שמצטברים בגוף, את כל הפחדים, ולהחזיר את הגוף לאיזון שלו, לאיזון הטבעי שלו. במידה ואנחנו לא נעשה שום דבר שיוריד קצת מהשכבות של הלחץ והפחד בגוף, מה שיקרה זה שאנחנו נצבור עוד ועוד רגשות שליליים בכל מיני מקומות בגוף, וכל דבר קטן, כל פחד קטן, כל דבר שנשמע בחוץ, יציק לנו, יפחיד אותנו ויוציא אותנו מהאיזון שלנו. אז חשוב כמובן לעבוד על זה ולשאוף להביא כל הזמן את הגוף לאיזון ולשחרר כמה שיותר משקעים רגשיים. אז בכל פעם במהלך היום שאתם זהים או פחד או חרדה שמציפה אתכם, אתם יכולים לעשות את התרגיל הפשוט הבא. הוא יכול להתבצע בישיבה או בשכיבה, ומה שצריך לעשות בתרגיל זה, אם אני בישיבה, אז לשבת זקוף. אנחנו נתמקד כל הזמן באזור שנקרא מקלט השמש, הוא נמצא שתי אצבעות בערך מעל הטבור, קצת מתחת השרפת באזור הזה, פשוט נמצאו את הטבור, תעלו שתי אצבעות למעלה, ופה זה מקלט השמש. ומה שאנחנו עושים בתרגיל זה, לוקחים קודם כל שאיפה עמוקה לאזור הזה, מתמקדים פה באזור הזה, מנפחים אותו, כאשר אנחנו לוקחים אוויר דרך האף, שאיפה איטית, ובנשיפה אנחנו גם מוצאים את האוויר מהאף, אבל הרבה יותר באיטיות, ומה שאתם יכולים לעשות זה בעצם בהוצאה של אוויר לספור 1001-1002 בלב, להוציא את כל האוויר, ואז שוב לקחת שאיפה לאותו מקום, לאזור של מקלט השמש, שוב, דרך האף, שאיפה מאוד מאוד איטית, ננפח את האזור הזה של הבטן, ואז אנחנו מוצאים שוב את האוויר לאט, לספור בלב 1001-1002, אנחנו מוצאים את האוויר שוב מהאף, עד שאנחנו שוב מרוקנים את כל האוויר מהבטן. וככה אנחנו חוזרים, אנחנו ממשיכים להישאר פה עם המיקוד שלנו, עם הנשימה שלנו, אנחנו ממשיכים לשאוף ולנשוף באיטיות, כאשר שוב בנשיפה אנחנו כל פעם מעריכים אותה וסופרים 1001-1002 וכל פעם בלב. אתם יכולים להמשיך כך ולנשום כמה שאתם רוצים, עד שתרגישו ממש הקלה, עד שתרגישו מה שצף והטריד אתכם ישתחרר. אפשר להמשיך 20 נשימות, 30 נשימות, כמה שאתם רוצים. אז למה בעצם זה עובד? למה אנחנו שואפים ונושפים למקלט השמש ולשחרר את המשקעים האלה? אז תחשבו שהאזור הזה של מקלט השמש זה כמו מנוע כזה, של מנוע עצום של בעירה פנימית, שהוא סופח עליו את כל המשקעים הרגשיים, כל הדברים שעכשיו צפים, כל הפחדים, כל החרדות, הוא סופח אותם אליו ופשוט משחרר אותם ומטמיר אותם. אז פשוט להתמקד באזור הזה ולנשום משם. בנוסף, בכל פעם במהלך היום שאתם מזהים שמשהו יציף אתכם, פחד יציף אתכם, חרדה יציף אתכם, אתם פשוט תחזרו לנשימה, קחו כמה נשימות עמוקות אל הבטן, פשוט זה יכול להיות בישיבה, בעמידה, בהליכה, בנהיגה, בכל מצב שאתם נמצאים, כמה שאיפות עמוקות דרך האף. זה יכול להיות נשימות קצת מהירות, זה יכול להיות נשימות איטיות, מה שירגיש לכם נכון יותר באותו רגע. חשוב לעשות כמה נשימות רצופות, לפחות בין 10 ל-20 נשימות רצופות כאלה בכל פעם, סדרה כזאת, וזה יחזיר אתכם לאיזון הטבעי של הגוף שלכם. אם אתם מרגישים עדיין אחרי 10-20 נשימות שעדיין משהו מפריע לכם, משהו כואב לכם בגוף, איזשהו רגע שלילי שהשתלט עליכם, תמשיכו לנשום ליותר זמן. אז בכל פעם שאתם מרגישים שיצאתם מאיזון במהלך כל יום, תחזרו לתדרה כזאת של 10-20 נשימות רצופות עמוקות, וזה יחזיר אתכם לאיזון הטבעי שלכם. אתם יכולים למצוא עוד הרבה טכניקות מעולות של נשימה במדריך החינמי שלנו, סודות הנשימה לחיים בריאים ומאושרים, אפשר להירשם אליו כאן בקישור למטה. אני מאחל לכם שתרגישו תמיד נפלא, ושתהיו כל הזמן באיזון, ברגיעה ובשלווה. אז ביי בינתיים.